מאוד מתעלמים למעשה משורש הנקודה של הסיפור הזה, והיא המהפכה השיפוטית שאותה החל אהרון ברק לפני כמה עשורים, שהיא עברה באישון לילה בכנסת, לא ברוב של 61. והנה אהרון ברק יוצא מהנפתלין ועושה סבב אתמול במהדורות התקשורת השונות, כמובן לא בערוץ 14, כי להתמודד עם שאלות קשות יהיה לו קשה. אבל במשך 30 שנה או יותר מ-30 שנה, הביקורת שמותחת באהרון ברק נמצאת בסך הכל בגבולות הטעם הטוב. אף אחד לא יצא להפגין בצורה הזאת. אפילו ההפגנה החרדית שהייתה כנגד בגץ נסתיימה בלי שום אירוע, בלי דגל אש"ף ובלי שום קריאה, לא נגד מדינת ישראל ולא נגד אזרחי ישראל. עכשיו שימו לב מה בורח לאהרון ברק אתמול, כשהוא מתחיל להתייחס אל עצמו כביכול הוא אדמו"ר. בואו נראה. אז צר לי שאני הבאתי את ה... שחושבים שאני הבאתי את התקלה הזאת. אם היו חושבים שלהרוג אותי, זה יפסול, זה יפסיק את כל הטלטלה הזאת, אז אני מוכן לעמוד לפני כיתת יורים. וכאן אנחנו רוצים להגיע למקרה נוסף, שבו המגזר החרדי בישראל היה שוב באימות מול בגץ. זה היה בגץ עמנואל, פרשה כאובה שהוצגה כאפליה. בראייה של האדמור מסלונים, זה היה סיפור בכלל של התערבות בחינוך החרדי, ואז הייתה זו אמירה של האדמור מסלונים שעלתה לכל הכותרות בישראל, שבה הוא אמר, אנחנו לא נוותר על ציפור נפשנו, גם אם יעמידו אותנו בפני כיתת יורים. שימו לב, המסר הזה נכנס חזק לאהרון ברק לראש, כשאתמול זה צץ במהדורות החדשות. אז ובכן, הציבור החילוני, תתארגנו לקראת זה, יש לכם אדמור חדש, האדמור אהרון ברק. כן, תשמע, אני באמת מסתכל על הדברים האלה, ואני שוב חוזר לצערי, אני צריך לבקר את ממשלות הימין גם כן בעבר. אף אחד לא בא ולקח את הלשכה לאיש הלא רלוונטי הזה. אף אחד לא בא ודיבר או הפריע לו 100,000 שקל שהוא מקבל בחודש לפי פרסומים, כאלה ואחרים הפנסיות האלה. ובעצם ממשלת הימין בעבר הפכה אותו ללגיטימי. אבל לא, הפכה אותו למלך, יש לו לשכה בבית המשפט העליון, רוחו שם. במקום שיבוא עכשיו, אני מצפה מיריב לוין, להודיע ברפורמה הזאת גם אין תח, די, מספיק. מה הוא צריך לקבל לשכה? היום התפרסם... מהכסף שלך, מהכסף שלי. התפרסם אגב, השכר שלו עד היום, פנסיה של 112,000 שקלים. זה מה שאני אומר, זה גם עוד גם בעבר כבר, סכומים מטורפים, שיתנו את זה לחיילי צה"ל את הסכומים האלה. האיש הזה מקבל לגיטימציה מנבחרי הציבור שלנו, וזאת הבעיה המרכזית. קודם כל, יריב לוין צריך לבטל את הלשכה שלו. לתת, להסביר לו, אתה כאן לא קובע. מה הוא אומר מתוקף הלשכה הזאת שיש לו? כי זה שם, כי אתה שם אותו ככזה. הוא לא התייעץ איתי. במי? מי אתה בכלל שהתייעצו איתך? אני לא מתייעץ איתך אפילו לאיזה ועד בית לשלם. מי אתה בכלל? אני לא מצליח להבין מתי הוא... קיבלת מספיק מאיתנו, קיבלת מלא כסף למרות כל הנזקים שעשית, הביתה, מספיק. אני לא מבין מתי הוא הפך להיות ההורים והתורים של מערכת המשפט. איך הוא, אצלו החוכמה השייכת, הוא מבין הכל יותר טוב מכולם, ופוסל לחלוטין דעה של מיליוני אזרחי ישראל שהולכים פעם אחר פעם לקלפי. אני בעיניי ראיתי את הרעיונות שלו אתמול, אגב, ישבתי וצפיתי, צפיתי בכל הרעיונות שלו בכל הערוצים, כדי לנסות ולהבין, אולי נמצא שם איזה בדל של אמת, ברצון לדמוקרטיה. לא, האמת שחייב להודות, לא יודע, פחדתי, אולי זה קורונה, אולי שפעת, אולי סתם הרבה עבודות בבית בשבת, למרות שרינת עושה את הכל, הכל בסדר. לא, עבודות הבית, ילדים, לימוד תורה, קורא ספר דברים כל שבת, שלא יהיה פה יוונות. נחזור לענייננו. אני חייב להודות שאני זיהיתי אתמול באמת אדם שבעיניי הוכיח שהוא לא יותר מאשר איש מרץ, עם דעות רדיקליות שעבד עליו הכלח, ובפשטות אני אומר את זה לך, חרמוני, ובכאב אני אגיד לך את זה, יש מין טעות לחשוב שאולי הדמוקרטיה חשובה להם. הדמוקרטיה לא חשובה להם. בסוף מה שהם מבקשים זה שבניגוד לדמוקרטיה שקובעת שהרוב יבחר נבחרים שהם יחליטו את עמדותיו ביחס למה שהם מציעים לציבור, יהיה פה קומץ של שופטים שהוא ינהל את החיים במדינת ישראל. זו דיקטטוריה לשמה. הוא דיקטטור, הוא לא דמוקרט, וזה מה שמפריע לי, ובעיניי צריך לשים אותו הצידה. העולם מתקדם, כך גם דעותיים של אנשים, ויאללה, ממשיכים הלאה, לא ככה נבא. בקהילות חסידיות שיש אדמו"ר, באמת אין דמוקרטיה. באמת צריך לשאול ולבקש רשות מהאדמו"ר בכל שינוי שעושים בתוך אותה קהילה חסידית. עם אדמו"רים כמו אהרון ברק, אחי, עם אדמו"רים כמו אהרון ברק, כנראה שאני... אבן רש... אפילו רבין שנא אותו, את האיש הזה. אבן רשה של כל משטר דמוקרטי. כל משטר דמוקרטי זה הפרדת רשויות. עכשיו, מה זה רשות שופטת? רשות שופטת, מה שמחזיק אותה, שהיא עצמאית, שהשופטים יכולים לבוא ולפסוק ללא מורא, ללא פחד.
עכשיו, מה מציע יריב לוין היום? יריב לוין מציע, בוא אנחנו נהפוך קודם כל את הפסיקות של בגץ לאות מתה. למה נוכל להתגבר עליהן? הדבר השני הוא אומר, בוא נייצר שהפוליטיקאים הם אלה שממנים בלבד את השופטים או בצורה ניכרת. אבל זה נגיטימי. עכשיו, זה קורה, איפה זה קורה? אבל זה נגיטימי. זה קורה בטורקיה, זה קורה ברוסיה, זה קורה בהונגריה, זה קורה בפולין. עכשיו, לוקחים לי כל הזמן דוגמאות. זה קורה ב-24 מתוך 36 מדינות ה-OECD. אני ידעתי שנגיע לזה. לא, אבל צריך לדייק בעובדות. אז אני אדייק, עד הסוף. 24 מתוך 36 מדינות ה-OECD, שאנחנו כל כך מתפארים בדרך שלהם, זה קורה. תרשה לי לדייק את העובדות. אל תיקח לנו. לא, תרשה לי לדייק את העובדות. וגם אם לא, אני רוצה לתור לגויים, אני רוצה לנהוג אחרת. אני רוצה לעשות בישראל מה שמתאים לישראל. תרשה לי לדייק את העובדות, זה קורה במדינות אחרות, שיש להם חוקה, שיש להם שני בתי נבחרים. בוא נעמת אחת.